בוקר טוב, הרבה פנים חדשות וזה מאוד משמח. אני שמח שיש הרבה פנים. קודם כל אני מתחבר לגמרי למה שרונן אמר וברך לנושא המקצוע והלימוד שלו של רופא ורופא שעומד לידו ולאט לאט עובר שלב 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 עד שהוא מגיע לפעולות המורכבות. אני שמח, אני מודה למארגנים ש הזמינו אותי ונתנו לי את הזכות להרצות את ההרצאה הראשונה במפגש החשוב הזה. זה ניסיוני, חשבנו שזה יהיה מפגש יותר אינטימי, שבו החלק ההרצאתי יהיה יותר קטן, ויהיה לנו יותר הזדמנות לתרגל את הדברים, hands on. בגלל הפורום הגדול, לצערי זה לא יתאפשר, ואנחנו נוכל לקבל אולי רק טעימה בנושא התרגול. יחד עם זאת, אתם תדעו, אתם תצאו מפה עם רשימה של דברים שאתם צריכים לקנות כדי לתרגל, ונדריך אתכם כיצד לתרגל את הדברים האלה לפני שאתם מגיעים לפרקטיקה. אני נתבקשתי לדבר על שני נושאים, Ultrasound Guided Vascular Access, כלומר, גישה לורידים עורקים באזור המפסעה ובצוואר בהנחיית אולטרסאונד, ו כתורנים במחלקות, ביחידות, במיון, כיצד להכניס, אחרי שקיבלנו את הווסקולר אקסס, כיצד להכניס בצורה שהיא רפרודיוסיבילית, קוצב לב קבוע, מהר ככל הניתן, בצורה אפקטיבית, ולדעת מתי אנחנו במקום, מתי אנחנו לא במקום, ואם אנחנו לא במקום, איפה אנחנו נמצאים, ומדוע אנחנו לא במקום, ואיך אפשר לשפר את זה. לצורך העניין, נעזרתי במצגת באינטרנט, שאני אתן לכם בסוף את הקישור אליה, תוכלו לעבור עליה, היא יותר מפורטת מכל השקפים שאני אציג פה, והבאתי גם דגם של הצד הימני של הלב, שבו אנחנו רואים את הצוואר, שיט, העלייה הימנית והלב הימני, ואתם תוכלו אחר כך לבוא ולראות ולהתרשם מקרוב, כדי לראות בעין את הלנדמרקס. אם כך, בואו נתחיל. אני רוצה לשאול שאלה, מי במרכז שלו, המצנתרים, באופן רוטיני, דוקרים עורק וריד במפסעה ובצוואר, בהנחיית אולטרסאונד? להרים ידיים. טוב. מי מדי פעם משתמש באולטרסאונד כדי לדקור וריד עורק במפסעה או בצוואר? מדי פעם. במקרים חריגים. טוב. מי חושב שצריך לדקור באמצעות אולטרסאונד, בהנחיית אולטרסאונד, כל גישה וסקולרית דרך המפסעה או דרך הצוואר? מי חושב ככה? אל תתחנפו, תגידו מי באמת חושב ככה. אוקיי, בסדר. מי חושב שבצוואר תמיד צריך? צוואר צריך. מי חושב שבמפסעה צריך? אוקיי, מי חושב שלא צריך במפסעה? תרימו, תרימו, אל תתביישו, זה חשוב לדעת. בסדר. אני מקווה שבסיום ההרצאה שלי, שבה לא תראו אף עבודה מדעית שמראה יתרון של גישה אחת על פני אחרת, אין פה ציטוט של אף עבודה, אני מקווה לשכנע אתכם שצריך לדקור כל וריד וכל עורק במפסעה ובצוואר, בהנחיה של אולטרסאונד. עכשיו אני הכנתי פה רשימה של תירוצים. כל אחד יכול להוסיף עוד כמה קירות עיניו. קודם כל, אני מצנתר ותיק, אני תמיד מצליח. המשפט שאני שומע, אני בדרך כלל תמיד מצליח. אוקיי. אז אני רוצה לחדש לכם, אתם לא תמיד מצליחים. אם אתם זוכרים את אלה שאתם מצליחים, אתם רוצים לשכוח את אלה שאתם לא מצליחים. אני מנוסה ללמוד טכניקה חדשה, זה לצעירים, אני כבר יודע, ולי אין סיבוכים פה במפסעה. זה לא בגלל הדקירה, זה בגלל הסגירה. מכירים את זה? זה בגלל שההתקן לא היה טוב, האנג'וסטיל לא תפס. זה לא בגללי. זה לוקח זמן, חבל על הזמן. המנהל שלי לא קנה לי מכשיר אולטרסאונד. עם מה נעשה את זה? מה, אני אקח את האולטרסאונד של האקו, של היחידה? למי יש בחדר צנתורים באופן רוטיני אולטרסאונד עם וסקולר פרוב? קדימה, אתם במצב טוב, יופי. אני צריך לקנות ציוד ולא יקנו לי את הציוד הזה.
את השרבוליות הפלסטיק האלה. ועכשיו מתחילים הדברים. ניסיתי, וזה לא נתן לי כלום. לא ראיתי את המחט, לא רואים, האולטרסאונד לא טוב, המחט לא טובה, אלה תירוצים מאוד שכיחים. וכשאני צריך את זה, אני אף פעם לא, זה אף פעם לא עוזר לי. אני דקרתי 1,000 פעמים, יצרתי המטומה ענקית, הכנסתי אוויר לתוך המפצעה, עכשיו אני שם אולטרסאונד, זה אף פעם לא עוזר לי, נכון? זה אף פעם לא עוזר לך במקרים האלה. וצריך ללמוד את זה, זה לוקח זמן, ותבחרו עוד תירוצים, יש עוד. אם אתם יכולים להוסיף לי, אני אוסיף לרשימה. אם כן, אנחנו נעבור רגע על ארבעת הפיז המפורסמים בווסקולר אקסס. אנחנו רוצים להבין מהם העקרונות, מהם הפיטפולס בטכנולוגיה, ובסוף ההרצאה נדבר גם על טמפורארי פייסמקר. זה יהיה קצר מאוד כי זה מאוד מאוד פשוט, ואני מקווה שנוכל, יש לנו פנטומים כחולים, זה פנטום מסיליקון, שיש בו 4 כלי דם, זה עולה $400, נא לבקש ממנהלי המחלקות לרכוש אחד כזה, ובאמצעות מטמר וסקולרי עם בתדר גבוה ומחט של 21 גייג' אתם תהיו אלופים, אני מבטיח לכם, על הפנטום, אחר כך גם על כולים. טוב, כולם יודעים מה החשיבות של הגישה הג'וגולרית. מימין זה האקסס האולטימטיבי להכנסת קוצב במסגרת היחידה לטיפול נמרץ לב ובמיון, אבל לא פחות חשוב זה הגישה הפמורלית. איפה לדעתכם נגרמים מרבית הסיבוכים בגישה הפמורלית, כאשר מחפשים וריד או כאשר מחפשים עורק? נכון. מרבית הסיבוכים הווסקולריים והסיבוכים הקשים אתם תראו בעיקר באלקטרופיזיולוגיה, כאשר מכניסים שיתים גדולים לוורידים, מיטרקליפ, פעולות טרנספטליות אחרות, ואלווין ואלב, דברים כאלה, כשמחפשים את הווריד. ובמקרה עוברים דרך העורק לתוך הווריד, או שדוקרים עורקים או עורקיקים שהם גבוהים מעל האינגיונל ליגמנט, כי אנחנו יותר מדיאליים ואנחנו דוקרים יותר גבוה באינגיונל ליגמנט. אז רק לעבור על האנטומיה הבסיסית שמוגדרת על ידי הסטרנוקלדומסטואיד והאקסטרנל ג'וגולר ון והקלביקולות והסטרנל נוטש. אז מי שעושה את זה בגישה מודרכת אנטומיה, הוא יודע איך לסובב את החולה, לאן לכוון את המחט בגישה האחורית ובגישה הקדמית. כל זה הופך להיות אובסוליט כאשר אתה מדבר על אולטרסאונד אקסס, נדבר תכף על האנטומיקל קריטריה באולטרסאונד, ובפמורל אנחנו צריכים להכיר ולדמיין או לשים יד על האנטריור סופיריור איליאק ספיין והרמוס פוביס, זה מגדיר לנו את האינגווינל ליגמנט. אנחנו רוצים לדקור מעל הביפורקציה של הסופרפישיאל פמורל ארטרי והדיפ פמורל ארטרי היפוגסטריק ארטרי. זה הקטע שבו אנחנו רוצים לדקור. ואנחנו עד היום השתמשנו בשיקוף, היינו מרדימים, משקפים את המחט, ואנחנו אומרים שאם אנחנו פחות או יותר מול ראש הפמור, אנחנו נמצאים מול הפמור על ארטרי. מה הבעיה? הבעיה היא שהביפורקציה הזאת לא יודעת איפה להיות. היא לא יודעת אם היא רוצה להיות פה, ולפעמים הביפורקציה הזאת נמצאת כאן. ואם אתם דוקרים רק על סמך לנדמרקס אנטומיים, בוני לנדמרקס, אתם יכולים למצוא את עצמכם ממש דוקרים פה בהתפצלות, ופה שיעור הסיבוכים הוא הרבה יותר גבוה. אם אתם דוקרים במקרה כאן, לא משנה איזה closure device תשימו, הוא ידמם, וכו' וכו'. זאת אומרת, מאוד מאוד חשוב, ובאולטרסאונד קל מאוד להגדיר, שאתה דוקר מעל הביפורקציה, ושאתה דוקר מתחת לאינגווינל ליגמנט. בסוף אנחנו נדע לאן ללכת עם השקופיות. אוקיי, patient selection. אני מקווה שכולכם מתחילים להשתכנע שאנחנו צריכים לעשות את זה בכל חולה.
למה? זה כמו גישה רדיאלית. בתחילת הגישה הרדיאלית, למי עשינו צנתור בגישה רדיאלית? לכל אלה עם ה-PVD הקשה, שלא היה לנו אקסס, והלכנו ועשינו מדי פעם גישה רדיאלית. זה נועד לכישלון אפריורי. לקחת את החולים הכי מורכבים, הכי קשים, הכי וסקולופטיים, וניסית לעשות משהו שאתה לא מיומן בו. מי חצה את הרוביקון? זה אותו אחד שהחליט, אני רדיאליסט. אני עושה את כל הצנתורים שלי בגישה רדיאלית, אלא אם כן, אני לא יכול לעשות את זה בגישה רדיאלית. וזה היה כל כך ברור לפני 10 שנים לאנשים שעשו את זה, שזאת הדרך לעשות את זה, אבל היו אנשים שהביעו התנגדות. וגם באולטרסאונד יש קיני התנגדות מאוד מאוד קשים, בעיקר בקרב המצנתרים הוותיקים, וצריך, אתם תביחו אותם על ידי זה שאתם תדעו לעשות את זה בצורה טובה ואמינה, אתם תביחו את הבחירים ואתם תאלצו אותם לעבור לאולטרסאונד אסיסטד וסקולר אקסס. וכמובן, יש לזה יתרון בחולים שהם אנטי-קואגולייטד, אנטי-אגרגייטד, אותו חולה שכבר נתת לו איפרים בגישה רדיאלית, ועכשיו אתה רוצה לעבור לגישה פמורלית, זה הרבה יותר בטוח לעשות את זה תחת אולטרסאונד, באותם חולים שמנים שאנחנו מחפשים ורידים, שהאנטומיה שלהם היא הסקין קריס שלהם, והאנטומיה, לפעמים אתה ממש מרגיש שאתה דוקר בבטן, באותם חולים שמנים, אבל אם נעשה רק בחולים שמנים, לא נצליח. צריך להתחיל לעשות את זה בחולים הרזים והרגילים, לקבל שם את המיומנות, ואז תצליחו גם בשמנים. גישה ורידית, אנחנו היום מעלים חולים בצורה פרקוטנאית על התקני אקמו. אין דופק, אין לך פולסטיליות של שום דבר. אם אתה לא רואה ויזואלית את האורק ואת הוריד, אין לך שום סיכוי לעשות קנולציה בטוחה, והחולים הם כולם מפתחים DAC, הם כולם מדמים, מכל חור מיותר שעשית לחולה שהעלית על אקמו, הוא ידמם אחר כך למוות. ואפשר להשיג גם את האנטגרייט פרפיוז'ן לרגל של האקמו, הכל אולטרסאונד. אם אתה מתחיל להפעיל את האולטרסאונד רק אחרי שנכשלת, הסיכויים שלך לכישלון הם גדולים, וב-PVD אתה גם יכול לראות את האורק, את הפאטרן אוף קלסיפיקיישן, ולהיכנס במקום שבו אתה הכי בטוח ולהימנע מטעויות. אם כן, זה בטוח יותר, מהיר יותר וגם קל יותר, בתנאי אחד שיודעים. אז אם אנחנו מסתכלים על האנטומיה החיצונית, אנחנו עכשיו מתחילים להיכנס לפרטים של איך נראה הצוואר באולטרסאונד. ואנחנו צריכים, לפני שאנחנו עוקרים את הצוואר, אנחנו צריכים לראות 3 מבנים שבלעדיהם אנחנו לא דוקרים את הצוואר. אנחנו רואים, זה לטרל, זה מדיאל. אנחנו רואים 3 מבנים. את הג'וגולר ויין, קרוטיד ארטרי ורקמה של תיירואיד. לטרל, מדיאל, תיירואיד. ואנחנו רוצים לדקור את הווריד במקום הזה, לכיוון כזה, שלא תהיה חפיפה בטראג'קטורי, במסלול, לתוך הקרוטיד ארטרי, כדי להימנע מהדקירה של הקרוטיד ארטרי. זה אנחנו נראה תכף סרטים וסרטונים, איך עושים את זה. האולטרסאונד, כולנו מכירים, אנחנו כולנו קרדיולוגים, אין לנו בעיה להכיר, יש לנו את הסקנינג יוניט, את המוניטור, ויש לנו את הטרנסדיוסר, ואנחנו זקוקים לטרנסדיוסר מיוחד, הוא שטוח, הוא לינארי, והוא היי פריקוונסי כדי לראות את כלי הדם. מי שאין צריך לרכוש. יש הרבה כפתורים באולטרסאונד, אתם צריכים להשתמש למעשה ב2 בלבד. איזה מהם? הדפת, כדי לקרב, להרחיק את כלי הדם, ובגיין. יותר מזה אתם לא צריכים צבע, לא צריכים שום דבר. בהתחלה נראה שאתם לא מבינים, ברגע שתשימו 10 פעמים את המטמר על הצוואר או על המפצעה, אתם תדעו בדיוק מה זה כלי דם, מה זה שומן, מה זה שריר. פשוט מישהו צריך לעמוד איתכם ולהסביר לכם את האנטומיה. אוקיי. אז אנחנו פה מראים סרט חי שבו אנחנו רוצים לראות את הווריד, קרוטיס, תיירואיד. אנחנו משחקים עם הדפת ככה שאנחנו מגדילים, מקטינים, וזה קרוב מדי. אנחנו רוצים שה-place of interest שלנו יהיה מספיק גדול, והוא יהיה במרכז המסך, ושנראה את 3 המבנים בקצה, כאשר
ה-place of interest שלנו נמצא בדיוק באמצע. הגיין הוא כמו ווליום. אנחנו מגבירים, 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 עד שזה לא נעים לנו באוזן. אותו דבר לגבי, אנחנו רוצים לראות את הגבולות בצורה טובה, ואנחנו מגבירים את הגיין עד שזה מתשטש לנו. אני חושב זה כבר אובר גיין לפעולה שלנו. פה אפשר להשתמש בצבע, לשים את הקלר דופלר. קשה להגדיר את הכיווניות וקשה להגדיר האם זה וריד או עורק, אבל אפשר לעשות אחר כך את הדופלר ולראות, זה חסר ערך. אתם תראו שאחרי 5 פעמים אין צורך בכלל לגעת בכפתורים של הצבע. כיצד אנחנו מטיילים עם הטרנסדיוסר? אז אנחנו רוצים להיות בניצב, קודם כל התנוחה של החולה, הוא מסתכל, אם אנחנו הולכים בג'וגלר המני, הוא מסתכל שמאלה, והדקירה היא תמיד לכיוון של הפטמה, ולכן אנחנו מכוונים ככה את הטרנסדיוסר, ואנחנו יכולים לעשות מספר תנועות. אנחנו יכולים לעשות סליידינג קדימה ואחורה לאורך הווריד, אנחנו יכולים לסובב אותו long axis, short axis, ואנחנו יכולים לעשות תנועה של מניפה, שזה יהיה דבר חשוב כדי לעקוב אחרי קצה המחט. ואז אנחנו מזהים על המוניטור את התנוחות. אוקיי, פה אנחנו רואים את התנועה של מניפה. אנחנו שמים אותו בניצב ואנחנו עושים מניפה. כאשר אנחנו בלונג אקסיס, אנחנו רואים שוב את התנועה של מניפה עד שאנחנו רואים את הקתדר. האלומה של הטרנסדיוסר היא מאוד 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 צרה, וקיים קושי להשיג בלונג אקסיס, אבל עם קצת תרגול זה בסדר. הבעיה בדקירה בלונג אקסיס, שאתה חייב להיות בדיוק באקסיס עם המחט ועם העורק או הווריד, בדיוק זה ליישר 3 נקודות דרך קו אחד שהוא מאוד מאוד צר, וזה דורש מיומנות קצת יותר גבוהה. האתגר בשורט אקסיס הוא לדעת שאתה נמצא בקצה המחט ולא על השפט. אתה חייב לדעת שאתה בדיוק עוקב אחרי קצה המחט, ואתה לא נמצא איפשהו באמצע המחט, כי הצל הוא נראה מאוד דומה. אוקיי, פה אנחנו רואים 2 מנחים. אחד זה short axis. אנחנו רואים את קצה המחט פוגע בעורק, עושה פוקינג קטן. ופה אנחנו רואים מצב שבו אנחנו בלונג אקסיס, שהמחט נכנסת, אנחנו רואים בדיוק באיזה לבל זה נכנס, אבל אנחנו לא יודעים האם אנחנו נמצאים בדיוק על הריג' על הפסגה ימינה או שמאלה. המיומנים ביותר, מה שהם עושים, הם מתחילים, עושים סקנינג של של לונג ושורט אקסיס, נכנסים עד לפה בלונג אקסיס, פה עוברים לשורט אקסיס, מוודאים שהם על הריג' ואז דוקרים. זה דרגת המיומנות הכי גבוהה. אני מעריך שצריך לעשות בערך בין 80 ל-100 פעולות כדי להגיע לדרגת המיומנות הזאת. אם אני הייתי בוחר במה להתחיל, הייתי ממליץ לכם לדקור בשורט אקסיס ולא בלונג אקסיס. אוקיי, אז ככה נראה ה-short axis, ככה נראה ה-long axis, ומה אנחנו צריכים לעשות? קודם כל אנחנו משכיבים את החולה לפני שאנחנו רוחצים אותו, לפני שאנחנו מכסים אותו, תעשו לו אולטרסאונד. וגם אתם, כשאתם מקבלים ליחידה חולים, אתם עושים להם אקו, קחו וסקולר פרוב, תעשו לו סקנינג של הג'וגולר, תעשו לו סקנינג של המפסעה, תיקחו את מכסה המחט. לא, בלי מחט, ותסתכלו במתמר אולטרסאונד, תעשו ככה על האור. אתם תראו בדיוק איפה אתם, זה מאוד קרוב, וזה האימון הראשון שלכם. תבינו את האנטומיה ותדקרו פשוט את האור. אחר כך תכינו את החולה ואת המתמר בצורה סטרילית, הדקירה והמסלול של המחט. אז פרי-סקנינג, דיברנו על זה שבצוואר אתם צריכים לזהות את הג'וגולר, קרוטיד ארטרי, ותיירואיד גלנד, לטרל, יותר מדיאלי ויותר מדיאלי. זה המקום
שבו אתם דוקרים. כאן אתם רואים דוגמה כיצד מחזיקים את המתמר בכיוון הדקירה ומגדילים טיפה את הדפת, והוא מעמיד את הווריד במרכז התמונה. הווריד הוא קומפרסיבל, הצורה שלו היא פחות עגולה מהקרוטיס, הוא יותר ניתן למעיכה, הוא יותר מושפע מהמצב הוולומטרי של החולה, כאשר החולה מיובש, אתם לא רואים, והוא מושפע על ידי נשימה, על ידי ולסלווה ועל ידי התנוחה. אם אתם יכולים לעשות טרנדלנבורג, זה מצוין ומתמלא. חשוב לא ללחוץ חזק מדי על המתמר, כי אז אתם לא תראו אותו, וזה דורש קצת קורדינציה, להרפות את הלחץ מהיד של המתמר, וללחוץ עם היד השנייה שבה אתם דוקרים. חשוב מאוד להתרגל לעבוד עם מתמר ביד שמאל ועם מזריק ביד ימין. תתרגלו את זה, כמו שאמרתי לכם, בחולים. תחזיקו מתמר ביד שמאל ביחידה ומזריק עם קאפ ביד ימין, ופשוט תתרגלו את התנוחה, איך אתם עובדים עם שתי הידיים. ההכנה הסטרילית, עדי תראי להם, יש לנו שם שרבול כזה. אז הרעיון הוא כזה, שמים ג'ל על המתמר, לוקחים שרבול של ניילון, זה דורש עזרה של טכנאי. דרך אגב, צריך להכשיר גם את הטכנאים שידעו לסובב שני כפתורים, גיין ודפת, אוקיי? יהיה לכם פריסט, הטכנאי צריך לספור עד שתיים לשני כיוונים, גיין ודפת, זה הכל. לא הכשרה ארוכה, 20 שניות, הם יודעים. ניילון, מה שחשוב בהכנה של הניילון, שלא יהיה דליפה של ג'ל לאזור הסטרילי. אז תשאירו לכם קצה יחסית ארוך, וכאשר אתם מכסים את המתמר, חשוב שלא יהיה אוויר, וחשוב שלא יהיו כפלים בניילון. כי אם יהיה לכם אוויר או יהיה לכם כפלים בניילון, לא תראו שום דבר, ותגידו שמכשיר האולטרסאונד הוא לא טוב. הוא טוב. הדברים האלה נשמעים נורא טריוויאליים, לוקח זמן ללמוד להכין את הניילון על המתמר. לוקח 5-10 פעמים ללמוד לעשות את זה נכון. ולהבטח את זה על ידי גומיות. לגבי הדקירה, כמה דברים חשובים. חשוב לדקור קרוב למתמר, לא לפנצ'ר את הניילון, יוצאים מזה ילדים. לא לדקור את הניילון, אתם רוצים להיות קרוב, אבל לא לפנצ'ר את הניילון, כי אז יוצא הג'ל הלא סטרילי. ואם אתם מביאים את המתמר אל המחט, המתמרים האלה נורא עדינים, אתם סורטים את המתמר. זה צריך להיות קרוב, אבל לא קרוב מדי. בסדר? זה צריך להיות בדיוק במרכז המתמר. ישנם מתמרים שיש בהם חץ. אתם צריכים ללמוד להעריך בעין את מרכז המתמר. וזה צריך להיות בזווית הנכונה. אם המתמר הוא ככה, ואתם דוקרים בצורה כזאת, אתם מאבדים את קצה המחט. זה חייב להיות ממש פרפנדיקולרי במרכז המתמר וקרוב אליו. והדבר הנוסף זה תנועת המניפה. תנועת המניפה בצורה כזאת. אתם דוקרים עם המחט כאשר טיפה אתם מסתכלים אליה, וכשהמחט הולכת פנימה, אתם עושים תנועת מניפה כדי לעקוב אחרי קצה המחט. אתם תמיד, תמיד, תמיד תהיו יותר עמוקים עם המחט ממה שאתם חושבים. בתנועה הזאת שאתם רוצים לראות את התנועה, אתם בדרך כלל כבר עם שלושת רבעי מחט בפנים, ואתם אפילו לא יודעים את זה. אז אל תקדמו את המחט בלי שאתם מסתכלים עליה. מישהי מכם יתרגל את זה עכשיו על הפנטום, אתם חושבים שאתם רק מילימטר בפנים, ואתם כבר עם קצה המחט בחוץ. אתם תמיד תהיו יותר עמוקים ממה שאתם חושבים עם המחט, ואתם גם בדרך כלל, בהתחלה לפחות, תהיו הרבה יותר שטוחים ממה שאתם צריכים להיות. זאת אומרת, אתם צריכים להיות יותר תלולים ממה שנדמה לכם. זה הנטייה הטבעית של כולנו בהתחלה, אחר כך אנחנו מקבלים לאט לאט את ההרגלים. אז עכשיו אתם רואים את זה בדגם, אתם רואים את תנועת המניפה כיצד אנחנו דוקרים קרוב, פרפנדיקולרי, והרעיון הוא להסתכל, אל תזוזו עם המחט, תזוזו עם המתמר יותר ממה שאתם זזים עם המחט,
ותראו איפה הקצה של המחט, אפשר לראות אותו על ידי נקודה שהיא אקוגנית. ישנם מחטים שאין לכם אותם, גם לנו אין, שהקצה שלהם הוא משויף לא לגמרי חלק, הם משתמשים בהם לביופסיות ולהרדמות, יכול להיות שאולי צריך להכניס את זה לשימוש יותר רוטיני, שהקצה שלהם יותר אקוגני והרבה יותר קל לאבחון. ישנם גם אלגוריתמים באולטרסאונד שהם כאילו נידל אמפליפיירס, זה הכל שטויות. בסוף צריך לקבל את המיומנות הנכונה עם המחטים הרגילים ועם הרגילות ועם הציוד הרגיל שיש לנו. אני הולך קדימה או אחורה? אחורה. אוקיי, פה אתם רואים דוגמה כיצד עושים את זה. אתם רואים שעושים בהתחלה תנועות של האור, אתם רואים את האור. המתמר הוא מוסד ככה לכיוון המחט, ולאט לאט עם ההתקדמות עושים תנועה של מניפה ביד שמאל, עד שאתם רואים את הקצה של המחט נוגע בבריד. עכשיו, אני אומר לך, הווריד הזה הוא נורא נורא קרוב. כל זה קורה בחלקיקי שנייה, לכן צריך לקדם את המחט נורא נורא באיטיות. ואתם אומרים, מה הוא רואה הבן אדם הזה? אז צריך לתרגל את העין לראות את זה. זה הקצה של המחט. הדבר, הצ'ופצ'יק הקטן הזה. זה הקצה שלו. אוקיי? ולאט לאט הוא מתקדם. זה הקצה של המחט. ועכשיו פה זה הקצה, הוא עושה פוקינג. צריך לאמן את העין מה אנחנו רוצים לראות, זה לוקח זמן. אבל תהיו סבלניים, זה יבוא. אוקיי. פה זה איך שזה נראה בפנטום, שנראה לידכם. זה יותר קל מאשר במציאות, אבל זה התחלה מאוד טובה. אתם רואים שפה רואים את השף, ופה אתם רואים נקודה קטנה. זה הקצה של המחט שהוא מגיע לעורק ועושה לו אידנטיישן, ואז עושים את הדקירה. לפעמים העורק או הווריד בעיקר נמאך, אז צריך לעשות את הדקירה וטיפה לשחרר כדי לפתוח את הדופן ולראות שיש לכם פלואו. אחרי שדקרנו, אנחנו למעשה מתחילת הדקירה, אנחנו מסתכלים לא רק על המיקום, אלא גם על הפאת', על הטראג'קטורי, לאן המחט הולכת. תעקבו אחרי המחט ישר מהאור. תראו שאנחנו הולכים בכיוון הנכון, ואנחנו לא הולכים באלכסון, כדי לפגוע בריג' ולהימנע מהקרוטיד ארטרי. אותו דבר אתם רואים כאן, אתם רואים שאנחנו ניצבים לכלי הדם, עושים פוק ודקירה. פה אתם רואים את אותו דבר בפנטום. אתם רואים את קצה המחט. פה אתם רואים שהוא לא במקום. פה אתם רואים שהוא לטרלית לריץ' ופה אתם רואים שהוא במקום הנכון. במה אתם תתקלו הכי הרבה? אני לא רואה את המחט. אני לא רואה את המחט, האולטרסאונד לא טוב, הסטינג לא טוב, מכרו לנו מכשיר על הפנים, זה מיד ריינג', היינו צריכים לקנות את המכשיר היותר יקר ב-$60,000, $25,000 לא מספיק, זה לא נכון. אתם לא רואים את המחט מפני שאתם לא נמצאים במישור הנכון. ואתם לא נמצאים במישור הנכון בגלל שאתם שטוחים מדי בדרך כלל, אתם צריכים להיות יותר עמוקים, ואתם לא מסתכלים מספיק, עושים פנינג, את התנועה הזאת של הפנינג, או שאתם מסובבים בצורה כזאת עם המתמר. אתם חייבים להיות ממש ניצבים למחט כדי לראות את הקצה שלה ואת הטראג'קטורי. זאת הסיבה שאתם לא רואים את המחט, זה לא אשמת המכשיר. אני רואה את המחט, ראיתי אותה על האור, אבל היא נעלמה לי ואני לא רואה איפה אני. זה אומר שאתם לא עוקבים אחרי קצה המחט עד הסוף. אני רואה את התנועה של הטישיו ואת ההזרקה, אבל אני לא מצליח לראות את זה. אנחנו חוזרים לאותו דבר, אתם לא בזווית הנכונה ולא במישור הנכון. ואתם יכולים להיות בדופן האחורית, ולכן למרות שהמחט נמצאת בתוך הווסל, אתם לא מקבלים שאיבה של דם.
טוב, פה יש פירוט של כל הדברים ואנחנו לא נמשיך. אני רוצה להראות לכם סרטון שסתם עשינו לפני כמה ימים עבורכם. זה הכנה של הניילון. יש לה שני פלסטרים, אל תזרקו את השני. משאירים מספיק ניילון אצלי. אלונה שמה את זה בצורה כזאת שראיתם, יש שם מגירה כזאת, שמים את הניילון שם, כדי שזה לא יימשך אחורה. עכשיו, כמו שאמרתי לכם, לא להשאיר אוויר ולא להשאיר כפלים. לכן אתם עושים עטימה ראשונה עם סרט ראשון, ויש לכם חיזוקית עם הסרט השני ששמרנו מראש. תשתמשו בזה, זה יוצא פנטסטי. עכשיו אתם צריכים ג'ל סטרילי, כמו שמשתמשים בקטטר שתן, כדי לשים על המפסעה עצמה. זה היה ההכנה. אז יש סמן על אחד הצדדים של המתמר, תמיד סמן בצד שמאל מדמה את צד שמאל של המסך. צד שמאל של המסך זה הצד של הסמן. נוגעים באצבע, רואים שיש לנו אור. כאן אנחנו רואים לוג אקסיס, אנחנו רואים פה את הביפורקציה של הפמורל ארטרי, ואנחנו רואים עכשיו בשורט אקסיס סופרפישיאל ודיפ פמורל ארטרי ומדיאלית לא עבריד. עכשיו אנחנו עולים למעלה לכיוון הפמורל, הקומון פמורל. אנחנו רואים פה את הווריד שהוא, אנחנו במפסעה שמאל. זה הביפורקציה, זה הקומון פמורל. ועכשיו כשאתה נמצא בדיוק על הביפורקציה, כשאתם עושים פנינג, אתם רואים את הפיצול ואת הקומון פמורל. חשוב לעשות את ההרדמה המקומית תחת אולטרסאונד. אני תכף אסביר לכם למה. אנחנו קרוב למתמר, רואים את התנועה על המסך, אנחנו מרדימים קודם את האור, ואחר כך יורדים לאדוונטיציה, ושם שמים את מרבית חומר הניגוד, אתם רואים את זה פה. פה אנחנו מרדימים את האורק לקראת טאבי. האנלגזיה פה היא הרבה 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 יותר טובה. אחרי שהרדמנו לטובת האורק, אנחנו הולכים לטובת הווריד. סליחה, הרדמנו את הווריד, אנחנו הולכים עכשיו לטובת האורק. שוב, קרוב, פרפנדיקולרי, רואים את ההרדמה באור, בתת אור, ויורדים עד לאדוונטיציה של העורק, ונותנים פה את כל ההרדמה. השומן באמצע לא כואב, מה שכואב זה הפריווסקולר והאור. ולכן אתם משיגים פה כמה דברים על ידי שאתם מרדימים. קודם כל אתם מתרגלים, תגידו למצנתר שלכם, תן לי, אתה יודע מה, אל תתקור עם אולטרסאונד. אל תתקור. תן לי להרדים עם אולטרסאונד את העורק. אתם עושים 95% מהאימון על ידי ההרדמה עם הלידוקאין. תשימו לב שאתם לא מזריקים אוויר פה, שלא נשאר לכם אוויר, מפני שאחר כך זה ייראה לכם יותר מטושטש. אז כמה דברים שאולי פספסתם פה. אנחנו מרדימים את הווריד. מה שחשוב שאנחנו מרדימים את הווריד במקביל לקומון פמורל ארטרי, ולא מתחת לביפורקציה, וזה למה? כאשר העורק מתפצל, הרבה פעמים הווריד נמצא מאחורי ה-SFA. ואז כשתדקרו את הווריד, אתם עוברים דרך העורק. כאשר תבואו לקומון פמורל, תמיד, אבל תמיד, הווריד יהיה ליד הקומון פמורל ארטרי. ואז, אחד, אני למדתי את זה על עצמי, למדתי את כל הדברים החכמים האלה, אבל ידענו, נכון, אנחנו יודעים שאנחנו דוקרים את הווריד, שתי אצבעות דיסטלית ושתי אצבעות מדיאלית לעורק, נכון? אז הייתי בטוח שגם באולטרסאונד אתה רואה איפה הביפורקציה, אתה הולך קצת למטה, קצת מדיאלית, ושם אתה דוקר את הווריד. תסתכל כמה שאתה יכול שאתה לא עובר דרך עורק. טעות, לא נכון. את הווריד צריך לדקור במקביל לקומון פמורל, כי שם הם נפרדים ושם לא תעשה נזק, גם אם תעבור עם שיט גדול. תלמדו מהטעות שלי, אל תעשו את זה. תזכרו, דקירת הווריד, זה לא גנרי שתי אצבעות
מדיאלית, שתי אצבעות דיסטלית. זה לא ככה. בסדר? במקביל לקומון פמורל. זה יכול להיות הרבה מתחת לביפורקציה, כי הביפורקציה, אמרנו, היא וריאבילית. דבר שני, ההרדמה, תת אור. ואחר כך, אדוונטיציה. כמה זמן יש לנו? כמה עוד יש? אוקיי. עכשיו אנחנו עושים את הדקירה של הוריד עם מחט צלדינגר אחרי ההרדמה. אתם רואים את קצה המחט? ואנחנו עוקבים אחרי קצה המחט, לאט לאט מגדים, עד שאנחנו מגיעים לבריד. אוקיי? ברגע, זה המלל קצת מקדים. הנה פה אנחנו דוקרים ויש לנו... עכשיו, אני מציע לכם בפמורל תמיד להשתמש בווייר הארוך, לא בווייר שמסופק עם השיס. מפני שאם אתם, יש לכם קינג טווייר והוא הולך פרווסקולר, תמיד יש לכם מקום למשוך קצת לקטע הישר, וכשאתם מכניסים את השיס, תוודאו שהווייר הולך באופן חופשי. ואז אתם יודעים שלא עשיתם קינק על הווייר, ואתם הולכים פריווסקולר. בהורקים קשים, נוקשים, מסוידים, זה יכול לקרות לכם. תלכו תמיד עם הווייר הארוך, אתם בנקו פתחתם אותו כבר לצורך הפעולה. אז פה... רוצים לראות את זה עוד פעם, או שזה מספיק? דקירה של וריד, ועכשיו אנחנו דוקרים את העורק ללא מזרק, האוריינטציה הנכונה של המחט, יש לנו כבר שיט. אתם רואים את הביפורקציה? אתם רואים את התנועת יוד באור, ואנחנו עוקבים אחרי קצה המחט כל הזמן. הנה, עכשיו אנחנו עם המחט על הריג' של העורק, דוקרים, משטיחים טיפה את המחט, לא עוזבים אותה, שולטים בעומק, לא עוזבים את המחט ומחזיקים את האור, מחזיקים את המחט, מכניסים וייר ארוך, כמו שאמרנו, מחזיקים את הדיילטור יחד עם השיט, ומחדירים, מוודאים שהווייר הולך חופשי, מי שיעשה את זה ככה יוריד את כמות הסיבוכים שלו בהרבה, אני מבטיח לכם. אבל יש לזה מחיר, יש לזה עקומת לימוד, זה לוקח זמן לזהות את הקצה של המחט. לכן תתרגלו את זה בהרדמות, ביחידה, תשקיעו בזה זמן. חוזר על עצמי כבר, אה? פה אנחנו רואים... עוד פעם, דיקור ארטריאלי, אתם רואים פה את הביפורקציה של העורק, עוברים לשורט אקסיס, זה הביפורקציה, כלפי מעלה. כדי לראות שאנחנו לא גבוהים מדי, אנחנו רוצים להיות בסביבות הביפורקציה, ואז אנחנו מתים עד שאנחנו רואים עורק אחד שהוא ה-common femoral, תכף נראה את זה. פה אנחנו ב-common femoral. וזה הווריד נמצא מדיאלית, compressible, זה העורק. טוב, זה חוזר על עצמו. אוקיי. שאלות לגבי וריד, יש לנו שם פנטום אחד, אני יודע שלא כולם יצליחו לתרגל, אבל בכל זאת נתאם מזה תכף קצת. לגבי השתלת קוצב לב זמני, זה אמור לרוץ איכשהו. כנראה העברנו את זה למחשב אחר. הרעיון הוא כזה. הבאתי פה דגם של הלב הימני,
אפשר להדליק את האורות. זה דגם של הלב הימני. מה שאנחנו רואים פה זה האינטרנל ג'וגולר. תראו לו. כן, כן, כן. זה דגם של הלב הימני. אנחנו, זה ראש החולה, זה הצוואר שלו, זה השיט שנמצא בתוך הצוואר. מרחקים אמיתיים. פה נמצאת העלייה הימנית. זה האנולוס של הטריקספיד ואל, ופה אתם רואים את הלב הימני ואת החוט שלו. בסדר? הרעיון הוא כזה. אתם מקבלים, אחרי שעשינו אולטרסאונד גיידד ג'וגולר אקסס, אנחנו מקבלים, יש לנו שיס, אנחנו מקבלים אלקטרודה שהיא עם בלון בקצה שלה, נכון? אל תשתמשו באלקטרודות הקשיחות מהצבא. אתם מחברים אותה לקיצוב, פלוס לפלוס, מינוס למינוס, ואתם מחדירים אותה בצורה סטרילית לשיס. אתם שומרים על הכל סטרילי. וברגע שאתם מכניסים את זה, יש לכם פה שנתות, 10, 20, 30, 40, 50, 60, עד האצבעות של הרגליים, אין צורך להגיע לשם. ברגע שאנחנו עברנו סדר גודל של 15 סנטימטר, שזה בין לקראת השניים, אנחנו יצאנו מהשיס עם הבלונית. זה המקום לנפח אותה ולהפעיל את הקיצוב בקצב שהוא יותר גבוה מהקצב הספונטני של החולה. זה טריוויאלי מה שאני אומר עד עכשיו, נכון? אין פה שום דבר חדש. ועכשיו הרעיון הוא כזה, לקדם את האלקטרודה. מי יכול להגיד לי באיזה מישור אנחנו, באיזה מרחק אנחנו עוברים את המסתם הטריקוספידלי? זה מדהים, אבל זה אצל כולם אותו דבר. כן, זה במקרה חולה עם סיביר טריקספיד רגורגיטיישן. באיזה מרחק אנחנו עוברים את המסתם? מישהו יודע? 25, נכון. 25, 27 סנטימטרים, זה המקום שאתם צריכים לראות קפצ'ר. אתם צריכים לראות כבר קיצוב חדרי. לא סתם ספייקים ללא קפצ'ר. ואז, אם אתם מגיעים ל-30 ואתם עדיין לא מקבלים, מה זה אומר? שאתם מסתובבים בעלייה, אין טעם לדחוף יותר. הגעתם 35, אין טעם לדחוף יותר. קחו עוד פעם ל-15, תסובבו טיפה את האלקטרודה, ותגיעו שוב ל-25-27, עד שאתם נמצאים באנולוס, ואתם, ברגע שזה מתחיל לגעת פה באזור, אתם מקבלים, אתם מתחילים לקבל קפצ'ר. מה אתם עושים בשלב הזה? בשלב הזה אני ממליץ לכם להוציא את הבלונית. למה? מפני שאם תלכו עם הבלונית שהיא פלוטינג, מה היא תעשה? היא תלך ל-RVOT ולפולמונרי ארטרי. והרעיון הוא כזה, בערך ב-25-27, תעשו דיפליישן של הבלונית, אתם מחזיקים, ועל ידי קאונטר קלוקווייז רוטיישן, אתם מחדירים את האלקטרודה עד סדר גודל של בין 30 ל-32 סנטימטר, ואז אתם תקועים באפקס בצורה כזאת. הרעיון הוא שיהיה לכם בטן קטנה בכל פעימה של הלב, בלי הרבה לחץ על החוד. אם אתם משקפים את זה, אם יש לכם יכולת לשקף ב-RAO, אתם רואים שאתם באפקס, וזה המקום הכי יציב שתוכלו למצוא. אם אתם כבר דוחפים לכיוון ה-35-40, סימן שאתם מסובבים ואתם הולכים כבר לכיוון ה-RVOT, והאלקטרודה שלכם לא נמצאת בחוד הלב. לכן, תלכו טיפה אחורה לאזור ה-27, קאונטר קלוקווייז, ולכיוון חוד הלב. והשלב הבא הוא קיבוע אלקטרודה, שזה דבר לא פחות חשוב. תפר על האור, קיבוע על האלקטרודה, ואת כל זה מקבים לשיף. ככה אתם לא זזים לא מהאור, והאלקטרודה לא תעוף מהשיף. כמה מספרים?
15 סנטימטר אינפליישן של בלונית, בין 25 ל-27 סנטימטר אתם נמצאים באזור האנולוס ואתם אמורים לראות קפצ'ר, באזור ה-30 עד 32 סנטימטר אתם תקועים באפקס על ידי קצת קאונטר קלוקווייז רוטיישן ואתם תקועים. זה מאוד מאוד רפרודיסיבילי, אף אחד לא לימד אותנו את זה, אני לא יודע אם זה כתוב איפשהו, אנחנו למדנו את זה פשוט בגלל שאנחנו השתלנו מאוד קוצבים דרך הצוואר בטאבי, תחת שיקוף, וניתנה לנו ההזדמנות לראות איך זה עובד, וראינו שזה מאוד רפרודיוסיבילי וזה עובד ככה. אז הנה לכם טיפ מסתם ניסיון, אני אפילו לא יודע אם זה כתוב איפשהו, באמת. אני מציע שעכשיו, לא יודע איך מתחלקים פה, אבל בכל זאת הבאנו מכשיר אולטרסאונד אחד ופנטום, לפחות נעמוד לידכם, כמה מכם יעשו, אחרים יצפו, וכמה יסתכלו פה על הדגם ויראו את המרחקים ואת המניפולציות, ונעשה איזושהי הפסקה עם תרגול, אם זה מקובל עליכם. יש לכם שאלות? טוב, תודה רבה לכם על ההקשבה. כן? קשה להתמצא, זאת אומרת, אם הכל הולך מצוין זה אפשרי, אם אתה מקבל קפצ'ר, אבל אם אתה לא מקבל קפצ'ר נורא קשה לך לדעת איפה אתה נמצא. רק לפי התנגדות ולפי מרחקים, מאוד מאוד קשה. כי הרבה פעמים מה שקורה בפמורל אתה מקבל לופ כזה ואז אתה לא יודע. גם פה אתה דרך הצוואר אתה תמיד הולך בגישה ישירה. נדיר שתצטרך לעשות את הדבר הזה, את הלופ הזה, דרך העלייה ולהיכנס. פה אתה צריך לשאוף ללכת בגישה ישירה. ואם אתה כבר משקף, כדאי לשקף בשני מנחים. אחד זה ב-RAO, כדי לראות שאתה באמת תקוע באפקס, והדבר השני זה ב-LAO, לראות שאתה פונה לכיוון הספטום ולא לכיוון הפרי-וול. אבל מכיוון שאין לכם את הלוקסוס הזה ביחידה ואתם עושים את זה רק על סמך הקפצ'ר, תדעו לכם שאם אתם בין 30 ל-32 סנטימטר עומק, אתם נמצאים באזור מעולה שבו אתם תקועים באפקס ויש לכם בטן קטנה ולא מאוד לוחצת בכל פעימה של הלב. אתם תראו בשיקוף, אחר כך אתם תוכלו לראות בטן קטנה כזאת שהיא לוחצת טיפה על האפקס. הערה אחת, זה משהו שאלת, אני יודע שהחבר'ה של סורוקה עושים את זה עם אולטרסאונד, נכון? לפחות בסאב קוסטל, אם אתה עושה פמורל, צריך מישהו שייך לך בסאב קוסטל, אתה רוצה לראות את האלקטרוד עובר בתוך החדר, זה מה שהם עושים. יש איתה ניסיון עם זה, אבל להם יש תוצאה די יפותית. ואם אתה לא שם, אז מה אתה עושה? זה הרבה יותר רפרודיוסיבילי דרך הצוואר, ואם אתם במקרה חירום במיון, לא הייתי, ואם יש לכם שיקוף אז כל זה לא רלוונטי, אתם פשוט רואים את זה. דרך אגב, גם אפשר ללמוד כמה מניפולציות של הכנסת קוצב תחת שיקוף, איך לסובב את זה לאיזה כיוון כדי ללכת קדמית לכיוון האפקס, אבל זה, אנחנו, זה לא המקום לדבר על זה. אם אתם הולכים לאינפיריור ונקבה, אתם תראו קיצוב במקומות שאתם בקצב של הקוצב, אז אתם רואים שאתם כבר באינפיריור ונקבה. אם אתם מקצבים את הצוואר, סימן שהפעלתם את הקיצוב מוקדם מדי. אבל שוב, זה מעט מספרים לזכור לקרדיולוגים. 15 סנטימטר בלונית, 25-27 סנטימטר אנולוס, 30-32 סנטימטר אתם באפקס, ללא בלונית. בואו נתרגל קצת עם אולטרסאונד. אתם יכולים חלק מכם. חשוב שבסיום הקורס תתנו לנו איזשהו משוב
ומה שאנחנו רוצים להפוך להאביט קבוע, שיהיה פעם, לפחות פעם בשנתיים, ולא פעם בשנה, למתמחים היותר צעירים שמתחילים התמחות, ואנחנו נלך ונתקדם כאן, אז תחשבו כל הרצאה מה, מה טוב. להקטין את הקבוצות, זה הערה ראשונה. טוב, אז בואו נמשיך. חלק של counter-clockwise, זה דוחפים, ואז זה חצי סיבוב של counter-clockwise. כן, כן. אני אגיד לך, אם אתה עם הבלונית, ואתה ממשיך את זה ככה, יש לו סיכוי גבוה מאוד ללכת פלוטינג לכיוון הפולמונרי ארטרי. ברגע שאתה עושה counter-clockwise, הוא מכוון את... פשוט כשאתה מוציא את הבלונית, כשאתה עושה counter-clockwise, אתה פשוט הולך לכיוון האפקס. תבואו לפה, זה ממש ברור לגמרי. כשאתה נכנס לפה, אם אתה ממשיך לדחוף את זה בטראג'קטורי הזה והבלונית עולה, יש לו סיכוי גבוה לעלות לכיוון ה-RVOT, ואם אתה עושה counter-clockwise, אתה פשוט הולך לכיוון האפקס. לא הרבה, 90 מעלות. אתה פשוט נתקע פה בכיוון האפקס. חצי סיבוב ככה. פשוט, אתם מכניסים לאט ונכנסים, ואתם רואים, עכשיו מודדים את הספים, אתם יורדים מ-10 מיליאמפר עד 1 מיליאמפר, יורדים לדופק שאתם רוצים, מעלים חזרה ל-10 מיליאמפר ומקבלים את האלקטרודה. יש לנו פה חוט ומחזיק מחט אם אתם רוצים לתרגל את קיבוע האלקטרודה, גם זה חשבנו לעשות בקבוצות קטנות, אבל... אז בואו, חלק מכם לפחות יקשו לפנטומים.